לפי ארגון הבריאות העולמי, קרוב למיליארד אנשים בעולם סובלים מלחץ דם גבוה. יתר לחץ דם הינו אחת המחלות השכיחות בעולם, ועלולה להיות מסובכת וקטלנית, אם היא מסתבכת. אז איך בעצם אפשר לסייע בדרך טבעית ולאזן את לחץ הדם? נמצאת איתנו כמו תמיד דורית גרינברג, ביולוגית מומחית בטכנולוגיות רפואיות ומנכ"לית MDS פארם. לילה טוב, דורית. לילה טוב, אדר. אז קודם כל בואי נסתכל ככה מלמעלה. איך בעצם אנחנו יודעים שאנחנו סובלים מלחץ דם גבוה? מה התסמינים? אז זה שלחץ דם לא בכדי נקרא הרוצח השקט, כי לא מרגישים כלום. אוקיי. רוב האנשים לא מרגישים בכלל סימפטומים. כשמתחילים להרגיש את הסימפטומים, הלחץ דם הוא מאוד גבוה, ואז אנחנו מדברים על כאבי ראש, אנחנו מרגישים זרימה מוגברת של דם, בעיקר לפנים ואפילו חום בפנים, אנחנו מרגישים דפיקות לב מועצות, הרבה פעמים יש נזילה של דם מהאף. וואו. כן, שזה מאוד מאוד נפוץ לאנשים שלא מאוזנים מבחינת לחץ דם. אבל עד שאנחנו מגיעים לשם, עדיין לא מרגישים כלום, ויש צורך לטפל. אז חשוב כן, פה אני מעודדת את המודעות גם להיבדק. להיבדק, אוקיי. אז קודם כל כן חשוב, ומה, אני הולכת לקופת החולים ומבקשת לעשות בדיקה ללחץ דם? ברור, אוקיי, כן. אוקיי, בסדר, אז קודם כל זה חשוב. למה בעצם זה קורה? למה הלחץ דם עולה? אז למעשה, שני דברים עיקריים. יש לנו, לחץ דם הרי זה כלי, זה, בוא נגיד, נדבר על העורקים, זה כמו צינור, שמה שקורה הוא צריך להתרחב ולהצטמצם בהתאם לכמות הדם שעוברת. עכשיו, מי עושה את זה? סביב העורקים יש שרירונים מאוד מאוד קטנים, שהתפקיד שלהם הוא לעזור בהרחבת העורק או בצמצום שלו. עכשיו, עם השנים, העורקים, השרירונים האלה, נחלשים מבחינת התפקוד שלהם. עכשיו, זה דבר אחד, ואז מה שקורה, אנחנו מקבלים עורקים סטיף, קשיחים. כן. והמטרה שלנו, ואני אראה לכם אחר כך איך אנחנו עושים את זה, זה להגמיש את העורקים, להחזיר להם את היכולת להתרחב ולהצטמצם לבד באופן טבעי. עכשיו, הדבר השני זה עודף קולסטרול, שהוא מתחמצן, קולסטרול מחומצן, הוא נדבק לדפנות של העורקים, okay. ואז הוא יוצר מה שנקרא פלאקים, לאט לאט מצמצם את הקוטר של העורק, ואז ככל שהקוטר יותר קטן, אז השפריץ, הלחץ דם, הוא יותר גדול. והמטרה שלנו היא גם, כמובן, לנקות את הפלאק, או לפחות למנוע היווצרות נוספת של פלאק, וגם את זה אנחנו יכולים לעשות. אז את פה כמו תמיד, בשביל למצוא לנו את הפתרונות, ופחות להשתמש בתרופות, ויותר ללכת למקום הטכנולוגי. בואי תספרי לי על הפתרון, מה אפשר לעשות? אז ככה, אני תמיד אומרת שבעיה רפואית זה לא רק דבר אחד. בדרך כלל צריך לעשות שילוב של דברים. גם אם אנחנו מדברים על לחץ דם, אז תזונה זה משהו שהוא מאוד חשוב, ויש לי בערוץ היוטיוב שלי בדיוק מה צריך לעשות, מה לאכול, והכי חשוב גם מה לא לאכול. אז רגע, אני עוצרת אותך למי שרוצה ערוץ היוטיוב שלך, הוא תחת MDS פארם או תחת השם הפרטי? תחת MDS פארם ודורית גרינברג, כן. בסדר גמור, אז למי שרוצה לדעת שידע איפה למצוא את האינפורמציה. אז יש הרצאה מאוד טובה על מה לאכול ומה לא לאכול בלחץ דם. חשוב. שזה חשוב מאוד, פעילות גופנית, מניעת סטרס, ולעזר בשני כלים שהם מאוד חשובים. אוקיי. הכלי הזה נקרא רספירייט. רספירייט, אוקיי. רספירייט הוא מכשיר שהוא למעשה ביופידבק נשימתי. נשימה זה הדבר היחידי שיכול להעביר אותנו ממערכת דרוכה
שבה לחץ דם או גבוה, שנקראת מערכת סימפתטית. ולהוריד סטרס בעצם. כן. מדברת על הורדת גם, סטרס. גם סטרס, אבל גם לחץ דם. כן. להוריד את, את הסטרס ואת הלחץ דם. יש קשר מאוד מאוד עדוק בין לחץ דם וסטרס. עכשיו, הדבר הנפלא השני שהוא עושה, זה לא רק שהוא מוריד את הלחץ דם, אלא הוא עוזר לנו, אתם זוכרים שאמרנו קודם, לאותם שרירונים קטנים שמקיפים את העורק, הוא עוזר לנו לאמן אותם, ואז לאט לאט, תוך 4 עד 8 שבועות, אנחנו מתחילים יותר ויותר לשלוט על אותם שרירונים קטנים, ואנחנו יכולים יותר לשלוט באופן טבעי, כאילו להחזיר את הגלגל אחורה, באופן טבעי לשלוט על הפתיחה והסגירה של העורקים שלנו. כמובן שזה חייב להיות, כמו שאמרתי, עם שינוי גם אורח חיים. הדבר הנוסף שאנחנו רוצים... כן, אמרת שילוב בעצם. זה לעכב את ההיווצרות של הפלקים. אוקיי. עכשיו, אני רוצה להראות לכם תוסף תזונה, כי לתזונה יש משקל מאוד מאוד חשוב בנושא של לחץ דם. אז יש פה תוסף תזונה בשם פרסטין, שהוא מכיל, הרכיב העיקרי זה מיץ רימונים שהוא פטנטי, אוקיי. יש תהליך מיוחד בהפקה שלו, ולכן הוא קיבל פטנט, כשהוא משולב גם עם דברים נוספים שידועים ברפואה כמורידים לחץ דם, אבל העיקרון זה שאנחנו יודעים שמיץ רימונים הוא למעשה מעכב את ההתחמצנות של הכולסטרול. זאת אומרת, הוא מעכב את ההתפתחות של הפלקים, כן. על ה... כאילו על הדפנות של העורקים. אני מבינה, אז את אומרת שבעצם צריך לשלב את שני הדברים כדי להגיע לפתרון אופטימלי. כל אחד נותן את הקטע שלו, כן. אבל השילוב יחד עם אורח חיים, מעבר לאורח חיים בריא, נותן תוצאות טובות, וכל מי שכרגע גילו לו לחץ דם, הוא חושש, אז קודם כל אני מעודדת לצאת לבדוק, כן. ואם כבר בדקנו וראינו שיש, אפילו אם הוא גבולי, שווה להתחיל לנסות לעבוד על זה, לטפל בזה באופן טבעי, מכיוון שהתרופות הם חומרים כימיים, הם לא, יושב... ברור, אנחנו כן. כאן כי אנחנו מאמינים בטכנולוגיה במקום תרופות, כן. דורית, לא צריך בכלל זה, goes without saying. Okay. כל מי שרוצה רק לקבל את האינפורמציה, אפשר למצוא את הכל ב-MDS Farm, או באונליין, או בחנויות שלכם, ולכו להיבדק, מאוד מאוד חשוב. תודה, דורית, לילה טוב. תודה גם לך, ביי.